סד. או, זו הפתעה. ניר ברקת. ארנונה. לא, תרמנו, שילמנו. זה כבר ב... שלום. באתי להזמין אותך באופן אישי למרוץ הלילה של המכבייה שהתקיים בירושלים. בעיר המרגשת ביותר בעולם. ליד חומות העיר העתיקה, ליד מגדל דוד. כן, כן, כן. אני פשוט פצוע. כאילו, מתחתי את התלת פאזי. אני לא בכושר. אני אשתי. מלא עבודה יש לנו, והילדים, ו... אבל שנה הבאה. אהה, אני מבין. אני בהחלט מבין. אורי! תביא את הנעל לספורט. איפה נרשמים? מרוץ לילה מכבייה בירושלים, 19 בספטמבר. עוד לא נרשמתם? בטוח. שלום, באתי להזמין אותך למרוץ הלילה של המכבייה בירושלים השנה.